בוקר טוב לכולם, שמי זוהר שרון, אני מנהל הידע העירוני בעיריית תל אביב יפו. בהזדמנות נספר מה זה מנהל הידע בעיריית תל אביב, מה זה ניהול הידע בעיריית תל אביב, זאת לא ההרצאה. מה שאני רוצה לשתף אתכם היום, זה בעצם החוויה שלנו בעיריית תל אביב בתחום של שירותים מקוונים, ואנחנו קוראים להם לקראת העירייה הדיגיטלית ושירותים המקוונים. אז מה, אני אספר לכם קצת על העירייה, תפקידיה, אנחנו ממש נעשה בזה בקצר, מהו ממשל זמין בקצר, שלבי התפתחות השירותים בעירייה, דוגמאות לשירותים מקוונים העירוניים, והצצה לתוכנית אב של העירייה הדיגיטלית. כל מי שיושב פה בחדר הזה, הוא גר ברשות, או במועצה, או לא משנה, יש לו מישהו שמטפל בו בעיר שלו, במועצה שלו, וכל מה שאתם רואים פה מול בשקף הזה, זה בעצם מה תפקידיה של העירייה. אתם ביום יום שיוצאים מהבית שלכם ודואגים בשוטף שלכם ולבעיות שלכם, תסתכלו על זה מגוון אדיר של אחריות של עירייה כלפיכם, גם בתחומים של תברואה וכבאות ושיפור פני העיר ורווחה וחינוך וספורט וחנייה ואלף ואחד נושאים שקשורים לחיים היומיומיים שלכם, ואתם לא מרגישים את זה, כי סך הכל אתם יוצאים בבוקר, עם הרחוב נקי על הכל על כיפק, עם גן הילדים מתפקד, עם גן הספר מתפקד, זה כיף, ואם לא, אז כמובן פונים לרשות. אז כבר דיברו הרבה על ממשל זמין, אבל בגדול מבחינתנו ממשל זמין, זה פשוט לשפר את השירותים ללקוחות, אבל גם לשפר את השירותים לעובדים עצמם, כדי שהעובדים עצמם יוכלו לתת שירותים טובים יותר, כי כולם רוצים לתת שירותים טובים יותר. קצת היסטוריה, האום נתן את מדד המוכנות לממשל מקוון. יש לו 5 שלבים במדד הזה. מה שאני רוצה להראות לכם עכשיו, זה לא סתם לתת לכם את המדדים, זה להראות את ההתפתחות של עיריית תל אביב על פי המדדים האלה. אז השלב הראשון מבחינת האום זה הנוכחות החדשה, שזה אתר סטטי, אתר אינטרנט סטטי בעל מידע מוגבל, אינטראקציה מוגבלת מאוד עם התושבים, 1999, אתם רואים אתר אינטרנט, היה אולי הראשון ברשויות המקומיות, אתם יכולים לראות מסביב, יש את שירותים עירוניים, גנים ונוף, דפי HTML כאלה מפוזרים, יש לנו אתר אינטרנט, ועכשיו כולם ייכנסו ויהנו וכו'. השלב הבא יותר הוא גם אפילו, תסתכלו, עדיין נשארנו בשלב אחד ב-2005, עדיין אנחנו בשלב אחד, קצת אתר יותר משוכלל, קצת יותר מידע, קצת יותר אפשרויות, אבל עדיין אתר מאוד מאוד מוגבל, אינטראקציה מוגבלת מאוד עם התושבים. השלב השני כבר הגיע בשנת 2007, שבעצם הצגת מידע רב יותר, עכשווי והיסטורי, המידע על אסטרטגיה, ניתן לבצע חיפוש על המידע, אבל עדיין האינטראקציה בין התושב לרשות עדיין בגדר מעין זרימת מידע חד סטרי בלבד, תדעו, קחו, תדעו שיש ככה, שיש ככה, אבל אין אינטראקציה הדדית. ב-2009 כבר, עם ההגעתה של תוכנית עירייה זמינה שהביאה שירותים מקוונים, שתכף נראה דוגמאות, הגיע לשלב השלישי של האינטראקציה, לקחת שירותים מקוונים לתושב, למלא טפסים, להשתמש בכל וידאו, לתקשר עם העירייה על ידי אימייל, פאקס, טלפון, דואר. זה כבר ב-2009 שלב שאנחנו נמצאים בו בשלב 3, באמת כבר מספר אפליקציות ראשוניות. בשלב הרביעי ב-2011 שחנכנו את אתר האינטרנט החדש, שהוא בעצם שלב הטרנזקציות של הרבה מאוד אפליקציות, שאני אראה לכם כמה דוגמאות עכשיו, שמאפשרות קשר דו-כיווני בין התושב לממשל. א', קודם כל, אתר אינטרנט שהוא בעצם מוכוון ללקוח ולא מוכוון עירייה. את הלקוח כמובן, או את האזרח, לא מעניין בכלל איזו יחידה נותנת לו מה, כמו שהוא נכנס לאתר הבנק שלו או לאתר הטלפון שלו. בעצם הוא מוכוון פר לקוח, כל הלקוחות שמחפשים משהו, שימצאו את כל מגוון השירותים והיחידות שקשורים לנושא עצמו. אתם יכולים לראות שהוא מחולק לתושבים, עסקים, מבלים, שירותים בקליק, כמו שהרבה מאוד אתרים בעולם. ובעצם, הרבה מאוד אפליקציות ושירותים שפותחו, ותכף אני אראה לכם כמה דוגמאות, כדי לאפשר לתושבים לבצע פעולות מרחוק, לתושבים, לבעלי עסקים, לבצע פעולות מרחוק, מבלי שיצטרכו להגיע פיזית לבניין העירייה. אני אראה לכם כמה דוגמאות. בגדול, השירותים מתמקדים בהנדסה, רישוי עסקים, חינוך, תשלומים, חנייה ושירותים ומידע לציבור. למשל, דוגמה של מוקד שירות 106, בכל רשות או בכל מועצה יש 106 או מוקד עירוני, או לא משנה איך זה נקרא אצלכם, שבעצם מרימים טלפון בדרך כלל ואומרים, העץ נפל, יש לי בעיה פה ביוב ברחוב, הרחוב לא נקי,
הרבה מאוד דברים תפעוליים. מוקד שירות 106 מקוון אומר, תבצע את זה באינטרנט, בהמשך בשנה הבאה כבר כמובן בנייד, תוכל בעצם להסתובב ברחוב, לראות מפגע, לצלם אותו, לשלוח אותו ישירות למוקד השירות 106. החוכמה היא שזה ייכנס ישירות למערכת התפעולית, וזה מה שגדול בו, כי תפסים מקוונים כבר היו הרבה מאוד שנים, אבל מיהיו תפסים טיפשים. זה תופס בעצם שימור מערכת, שברגע שהאזרח מקליק Enter על כל מה שהוא מילא, זה נכנס ישר למערכת התפעולית, כאילו נפתחה קריאה, עכשיו ברגע זה טלפונית או כל דרך אחרת. כמובן האזרח מקבל בצד ימין חיווי מיידי לאימייל שלו, בהמשך גם ל-SMS שלו ובכל דרך אחרת, שנפתחה קריאה, ובעצם ברגע שנסגרת הקריאה, טופל הנושא, הוא מקבל שוב חיווי, שוב לאימייל, לנייד, שהסגירה, מה בוצע עם הקריאה שלו. תו חנייה, בעיריית תל אביב יפו, תו חנייה, אמרו לי פעם שלקבל תו חנייה זה להיות, זה פשוט לקבל מנייה. ובעצם תו חנייה בתל אביב זה מצרך מאוד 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 חשוב לתושבי העיר, אבל המון המון היום מגיעים פיזית לבניין העירייה, פשוט לעמוד ולקבל תו חנייה. ובשנה, שנתיים האחרונות אני יכול לבשר בשמחה שהאחוז מאוד מאוד גבוה כבר מגישים את הבקשה באינטרנט, ויכולים להגיש את כל הבקשה, כולל צירוף המסמכים, שולחים Enter, ותוך 48 שעות עם שליח עד הבית בחינם, מקבלים את תו החנייה. זה נושא, זה שירות שהוא למשל, שירות שהוא באמת הצלחה מאוד גדולה, הרבה מאוד תגובות טובות, מאוד לא מסובך ליישום, והוא שווה הרבה מאוד מאוד ברמה התדמיתית לעירייה. כנ"ל גם לגבי ערעור על דוח חנייה, שפעם חשבו שהעירייה מאוד מחביאה, ובוא נחביא את זה באתר האינטרנט, לא נשים את זה בפרונט שאפשר להרער ואפשר לא. הרבה מאוד בפרונט, תערער, יש לך, קיבלת דוח, אתה חושב שהוא לא תקין, תערער, שוב, באופן מקוון, תקבל את התשובות בצורה מאוד מאוד ברורה וכו'. רישום לגני ילדים זה כבר מזמן הפך להיות משהו שהוא נורא מעניין, אחוזים מאוד גבוהים כבר נרשמים היום לגני ילדים באינטרנט, ובאמת אפשר לראות התפתחות משנה לשנה של חוסר אמון מוחלט בהתחלה, שאומרים, לא, אם אני לא רואה את הפקיד בעיניים, אז ישבץ אותי בגן ילדים לא רצוי, למצב שהבינו שרישום לגן ילדים זה משהו טכני לחלוטין, שהוא בכלל לא קשור לשיבוץ, והרבה מאוד מאוד נרשמים היום לגני ילדים וגם לבתי ספר באינטרנט. בעל עסק שבעבר היה צריך להסתמך על, בזמנו קראו לזה מאכרים או כל מיני גורמים אחרים שעשו בשבילו את העבודה ואמרו לו, תשמע, זה תקוע פה, זה תקוע שם, זה אצל הפקיד הזה, זה אצל הפקיד הזה, הבקשה שלך לרישיון, כל בעל עסק ומגיש בקשה לרישיון יכול לראות בזמן אמת מה מצב בקשת הרישיון העסק שלו, ויכול לראות באיזה תחנה מה אושר ומי אישר. כמובן מקבל שוב חיווי לאימייל שלו בכל שינוי סטטוס בכל תחנה, ואם כיבוי יש כרגע העירו הערה בתוך המערכת, הוא יקבל לאימייל שלו את האישור. כנ"ל אם אני רוצה לבנות, כנ"ל אם אני רוצה להרחיב את הדירה שלי, בכל עת אתה יכול להקיש את הכתובת, את הגוש חלקה, ולראות את כל המסמכים שקשורים לאישורים וליכולות בהרחבה או בבנייה בדירה שלך, באזור שלך או בכל מקום אחר. כנ"ל לגבי, ביקשת מידע להיתר בנייה, שוב, אתה יכול לראות כל תחנה, מה אושר, מתי אושר, להיכנס, שוב, אין צורך להשתמש בכל מיני אנשים, גורמים נוספים, משניים, שיכולים בעצם לבוא ולהגיד לך, תשמע, זה תקוע אצל הפקיד של מדידות. לא, אתה יכול לראות פיזית, ישירות, איפה זה נמצא, וליצור קשר עם מי שאתה רוצה. שוב, אני חוזר לדוחות חנייה, דוחות חנייה ואכיפה זה משהו נורא פופולרי ובעייתי בתל אביב, בעשור, זה עיר גדולה מטרופולין, אבל בחצי שנה האחרונה כבר כל אזרח וכל מי שיש לו בעצם תושב ישראל, שיש לו דוחות חנייה או דוחות אכיפה, דוחות אכיפה זה דוחות שבעצם האדם לא שילם ואחרי שלושה חודשים מתנהל איתו נגדו תהליך אכיפה, אבל בכל עת הוא יכול לראות את כל הדוחות ואת כל הדוחות האכיפה והדוחות החנייה שלו, לראות מתי הוא קיבל אותם, ממי הוא קיבל אותם, מה החוב שלו ברגע זה, כמובן אם הוא רוצה לשלם אז אנחנו נשמח, אבל זה גם חלק משקיפות מידע מאוד מאוד חשובה, וכמובן כל מה שאני מראה לכם כרגע זה מקל על נציגי, על העובדים עצמם, כי בעצם מורידים מהם הרבה מאוד פניות שניתן לצפות בהם ישירות. דבר נורא נחמד שנקרא סביבה שלי, אז כל אחד יכול להקיש את הכתובת שהוא רוצה, כתובת, מספר רחוב, מספר בית,
יש מספר שכבות מידע שאנחנו מפתחים אותם עכשיו בהמשך ליותר, שכל מה שקרוב מסביב לאזור שהגשתי, כרגע יש את שכבות מידע של בתי ספר וגינות כלבים וטיפות חלב וכו', אבל הדגש במערכת הזאת שבהמשך זה בעצם את המידע התפעולי, כי אם ועדה מקומית החליטה על הרחוב שלי, ואם איזה ועדה אחרת, ואם איזה, או הולך להיות איזה אירוע סביב הרחוב שלי, ואם רחוב סגור, הולכים לסגור כי הולכים לעשות שיפוצים, כל המידע הזה שהוא קשור אליי, וזה מה שלמדנו, שאת האזרח באמת מה שמעניין זה מה שקשור אליו, ופחות אם אנחנו פתחנו גן בדרום והוא גר בצפון. וזה דגש מאוד מאוד מרכזי שאנחנו הולכים בשנה, שנתיים הקרובות, לשים עליו דגש. כמובן שאפשר לפנות בצורה מקוונת לכל יחידות העירייה. זה לא סתם בצורה מקוונת, זה ממש טפסים מקוונים אחידים, כשאחד מצרף טפסים, שאפשר, כמובן התשובות הן באימייל חוזר וכו'. זה דבר שהוא מאוד מאוד, היינו בהתחלה חשבנו שלא השתמשו, משתמשים בזה המון. פניות הציבור, זאת היחידה בעירייה, אומרת שאחוז מאוד מאוד גבוה מגישים היום כבר באינטרנט, פחות בטלפון, פקס בכלל יורד, שתדעו, פקסים, כל נושא של פקסים, פעם חשבו נכניס פקס ממוחשב, ויש בעירייה פקס ממוחשב, פקסים יורדים ויורדים ויורדים, ונראה לי שזה ייעלם מהר מאוד תוך כמה שנים בכלל מהאופק של העירייה. גם מציגי, גם הפקידים וגם העובדים מעדיפים לקבל פניות דיגיטליות ולא פקס שהוא נכתב בכתב יד ולא מבינים, אלא פנייה דיגיטלית היא פנייה מדויקת הרבה יותר ואין בה שגיאות וכו'. תשלומים מקוונים זה כמובן, זה משהו כבר המון שנים רץ, אבל לשלם בצורה מקוונת. ודחיפת מידע, דחיפת מידע לאזרח, לא רק שאיבת מידע, אלא דחיפת מידע לאזרח, באמצעות ניוזלטר ובאמצעים נוספים כמו אס-אמסים וכו'. זה מה שעשינו עד היום, זה בעצם אנחנו נמצאים פה בשלב שהוא יחסית מתקדם לעומת רשויות נוספות, אבל מה שהבנו עד היום זה באוקיי, בנינו הרבה מאוד אפליקציות ובנינו הרבה מאוד שירותים, אבל עדיין בנינו, אנחנו אוהבים להגיד את זה בעירייה, כמו כפרים תאילנדים. מה זאת אומרת כפרים תאילנדים? יש כאן אפליקציה ויש כאן אפליקציה ויש כאן אפליקציה ויש חניה ויש, אבל הן לא קשורות אחת לשנייה, זאת אומרת האזרח עכשיו צריך להיכנס, אז הוא ממלא את הפרטים שלו על דוח החנייה, הוא אזרח צריך להיכנס על רישיון העסק שלו, הוא צריך למלא מחדש את הפרטים שלו על רישיון העסק, זאת אומרת, אין איזו סביבה אחת שבעצם פעם אחת תזדהה, כמו שאנחנו עושים היום במקומות, ועכשיו אני אוכל לבצע את כל הפעולות שקשורות אליי. אז העירייה הדיגיטלית, שהיא בעצם השלב החמישי של מדד המוכנות לממשל מקוון של האום, וזה השלב שאנחנו נמצאים בו היום, זה בעצם אינטגרציה מלאה של כל השירותים, הקשר שלנו, היה פה השר קודם, הקשר שלנו עם הממשלה, שיתוף פעולה בין הממשלה לרשות המקומית, שזה לא דבר שהוא מה בכך, זה לא דבר שהוא מובן מאליו, אבל את התושב באמת לא מעניין אם זה הממשלה נותנת לו או הרשות נותנת לו, הוא רוצה שיהיה לו מאגר אחד, שיהיה לו מקום אחד לבצע פעולות. וכמובן עם מוסדות אחרים, אנחנו קוראים לזה העירייה הדיגיטלית, ובעצם עירייה דיגיטלית, אני אשמח כל הדברים שאמרו פה היום, היא עירייה שעושה שימוש מרבי בטכנולוגיה, התקשורת, כמובן הטכנולוגיה והתקשורת הם הברומטר שלנו והם הטריגר לכל הנושא הזה, אבל להפצת מידע, לתקשר, ליצירת קשרי עבודה, פועלת בצורה שקופה, כל הדברים שנאמרו פה היום, המימוש שלנו, זה מה שאנחנו מבצעים. ובשנה האחרונה כתבנו תוכנית אב לעירייה הדיגיטלית, תוכנית אב שהשתתפו בה הרבה מאוד מנהלים, עובדים, אזרחים, שהיו שותפים לכתיבה, שבעצם אמרה איך אנחנו הופכים את העירייה לעירייה דיגיטלית, שמה זה אומר עירייה דיגיטלית, שבעצם 80% או 90% מהשירותים שהעירייה נותנת יוכלו להתבצע מרחוק בכל אמצעי ובכל שעה. כמובן שעדיין יישארו שירותים שיצטרך את המגע הפרונטלי, כמו שירותי חינוך כמובן, שירותים סוציאליים וכו', שצריך את המגע האישי, אבל אנחנו חושבים ש80-90% מהשירותים יוכלו להינתן מרחוק. ובאמת בנינו תוכנית שכוללת, אתם רואים את המרכיבים השונים. ומה שביצענו, ולא ניכנס לזה כרגע, אבל בעצם לקחנו את כל תהליכי העבודה בעירייה, ואמרנו, אוקיי, בוא נתעדף את כל תהליכי העבודה, ונראה מה באמת כדאי לקדם, על פי עלות תועלת, על פי הרבה מאוד שאלות שיש בשקף הזה לדוגמה. ולקחנו הרבה מאוד שירותים, מאות שירותים, ואמרנו, אוקיי, מה אנחנו מתעדפים? כמובן את כל החלק הטכנולוגי שהוא חלק מאוד מאוד חשוב והוזכר פה בבוקר על ידי המרצה,
שמגזר ציבורי וגם מגזר פרטי, אבל מגזר ציבורי יש בו, בעיריית תל אביב למשל, יש מאות מערכות מידע, מאות מערכות מידע, שבנויות בטכנולוגיות שונות על פני הרבה מאוד שנים. יש מערכות של, למשל, מערכות של IBM מאוד ישנות של 30-40 שנה, שמערכות לגאסי מאוד מרכזיות, ויש מערכות שמאוד מאוד חדשות, וויביות, והחוכמה היא איך לוקחים את כל הדבר הענק הזה ומנגישים את המידע לציבור, וזה תהליכים מאוד מאוד מורכבים מבחינה טכנולוגית. והחלק לא פחות חשוב זה איך מנהלים את השינוי. עם כל הכבוד לטכנולוגיה ועם כל הכבוד לרעיונות שלנו, עובדי עיריית תל אביב, אלפי עובדי עיריית תל אביב רגילים לעבוד בשיטה מסוימת, ויום בעיר אחד אתה צריך להרגיל אותם לעבוד בשיטה אחרת, וזה לא תהליך קל. הנושא הזה שנקרא ניהול שינוי, זה איך אתה גורם לעובדים לרצות להיות בתהליך ולשנות את המצב שהם נמצאים בו ולהבין אז מה יוצא להם מזה. זאת אומרת, אם הם לא יבינו מה יוצא להם מזה, השיתוף פעולה הוא יהיה פחות טוב, וזה לא יתרום כמובן לתוכנית, וזה נקרא ניהול שינוי. אז ככה, לקראת סיום ככה, בעצם בנינו את תמונת העתיד של עיריית תל אביב יפו דיגיטל, שבעצם אנחנו אומרים, ותמיד באים אלינו, מה, עכשיו אתם הופכים להיות רובוטים, ולא יגיעו אליכם יותר, ולא ידברו איתכם יותר פרונטלית, אז אנחנו אומרים, לא. מי שירצה להגיע, ומי שירצה להמשיך להגיע, אנחנו נשמח לקבל אותו. אנחנו יש לנו מרכזי שירות חדשים ומתקדמים, ואנחנו משקיעים המון בפרונטליות, אבל הרבה מאוד משתמשים היום, במיוחד צעירים, נכון, אבל הרבה מאוד צעירים ומעל הצעירים, רוצים לקבל היום את השירותים, כמו שהם רגילים לקבל, מכל גורם אחר. במשק, ובאמת, כמו שאתם רואים פה כרגע, אני לא, כמובן לא אקריא את הכל, אבל בעצם אנחנו נאפשר את מתן את השירותים שלנו באמצעים דיגיטליים. ובאמת, כל הנושא של דבר האחרון, של הפרטיות הלקוח, אפרופו המאגר הביומטרי וכל מה שנמצא בתקשורת בימים האחרונים, פרטיות הלקוח, העברת מידע באופן מאובטח, זה חלק מאוד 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 מורכב, בטח ברשות מקומית ובטח בממשלה. והרבה פעמים אומרים, למה אתם לא עושים ככה, ולמה אתם לא עושים ככה, ולמה אתם לא עושים ככה, והסוגיות האלה הרבה פעמים גורמות למצב שהעירייה קשה לה לבצע הרבה מאוד פעולות, כי היא נתונה לכללים מאוד מאוד קשוחים, קשיחים של הבטחת מידע. אמצעים, כמובן, אנחנו הולכים להשתמש, וכבר משתמשים בהרבה מאוד אמצעים שקיימים היום, והלוואי שיהיו עוד אמצעים נוספים. כמו דואר דיגיטלי, כמו לזמן תור באינטרנט, כמו לצ'אט עם נציג שירות, לדבר עם נציג שירות, מובייל, כמובן שזה היום פה המרכזי, אז כל הנושא של לקחת את כל מה שעשינו עד היום באינטרנט ועוד, ולהעביר אותו למובייל, כל הנושא של תחנות מידע ברחבי העיר, ושירותים בפייסבוק, ושירותים בטוויטר, כל הדברים שאני מראה פה כרגע, כמובן כבר מתבצעים בהרבה מאוד מקומות אחרים. לא כל כך מתבצעים ברשויות מקומיות, אולי פה ושם יש נגיעות וכל מיני דברים נחמדים, אבל לא כמערך ככה שלם, שבעצם זה מה שאנחנו רוצים להגיע. ככה לסיום, ככה יש מספר שלבים במימוש, אני לא אלאה אתכם, אבל באמת יש את ההקמה הפיזית, הטכנית, את התשתית הטכנולוגית, את הפיתוח במערכות התפעוליות, את פיתוח האפליקציות, מערך שלם של, שצריך להיות מורכב פה ולבנות את זה. אנחנו, אני אוהב להראות את השקף הזה, שבעצם אומר שאם תתמיד לעשות את מה שתמיד עשית, תגיע תמיד רק למקום שאליו הגעת. זה מה שמנחה אותנו בעירייה, אנחנו לא יכולים להתבשם ולהגיד, אנחנו עיריית תל אביב יפו הגדולה, ותושבים תמיד יהיו אצלנו ותמיד ירצו להגיע אלינו, אלא אנחנו חייבים כל הזמן לדחוף קדימה לשיפור ולקידום, ולא לעמוד עם הזנב ביד כל היום, אלא ממש להיות פרואקטיביים. מה שאני רוצה להראות לכם ככה לסיום, זה סרטון קצר, ממש קצר קצר, שהכנו סביב הנושא של העירייה הדיגיטלית, שיכול לתת איזה רקע למה אנחנו רוצים להגיע. דמיינו את תל אביב בעוד מספר שנים. על המדרכות אין קקי של כלבים, האוויר נקי, את הזבל לא זורקים סתם לפח, כולם ממחזרים. והתקשורת עם העירייה קלה ונוחה מתמיד. בנייד, במחשב, בכל מקום ובכל זמן. נחמד, לא? תחשבו על משפחת אביבי. אבא
דפנה, יוני, נועה וסבתא נינו. איך החיים שלהם יראו בעידן העירייה הדיגיטלית? נועה אוהבת לנגן בסקסופון. היא לא מפספסת שום אירוע בעיר. מידע, הרשמה, הודעות ועדכונים, הכל זמין מכל מקום. אבא איציק רוצה לפתוח עסק, אבל הוא לא ממש אוהב לצאת מהבית. כל הטפסים, האישורים והרישיונות, הכל פשוט וזמין מרחוק. אמא דפנה דואגת לכולם, וגם לדורות הבאים. החלטות עירוניות, תלונות ורעיונות, התושבים מוזמנים להיות שותפים. יוני לא ממש אוהב ללמוד, אבל אין לו הרבה ברירות. פורומים וקבוצות דיון, מידע והנחיות, הכל אינטראקטיבי, תלמידים, מורים והורים. ומה עם סבתא נילי? סבתא נילי אוהבת לבלות. בים, באוויר וביבשה. הכל הולך. אפליקציות מיקום, עדכונים חמים והנחות ישר לנייד. אי אפשר לפספס. אז איך נראים החיים של משפחת אביב? נחמדים, לא? בעוד כמה שנים, כל מי שנמצא בתל אביב יהיה חלק מהעירייה הדיגיטלית. פשוט, יעיל ונוח. תודה רבה לכם. שומע. לגבי API ופתיחה של מאגרי מידע של העירייה, יש, כמו שאמרת, יש בטח מאות עשרות אלפים של מאגרי מידע. נכון. היה את כל העניין של התקציב שלי, לא נפתח, אז נפתח, פשוט לא. מה דעת העירייה ועניין של... העירייה היום מאוד בעד לפתוח את מאגרי המידע, בדיוק כמו שעשו בניו יורק ובדיוק כמו שעשו בוושינגטון, ובדיוק על זה אנחנו עכשיו דנים בכל הנושא הזה של איך לפתוח, מתי לפתוח, מה הכוונה היא כמובן לפתוח מאגרי המידע להרבה מאוד ולבצע אפילו תחרויות ברמה כמו שעשו בדיוק בניו יורק, שראש העיר הכריז על תחרות, אפילו נתן פרס כספי, לפתוח וליישם אפליקציות על בסיס מאגרי מידע עירוניים. מה שכמובן צריך לדאוג שמאגרי המידע האלה יהיו מעודכנים, שמאגרי המידע יהיו אונליין, שלא יהיו מאגרי מידע שפעם זורקים ונמצאים באיזה אקסל כזה ו... אפשר לעשות אלה, אלא יגרי מידע שהמפתח יוכל להתחבר אליהם, הוא ידע שהמידע שהוא מקבל משם זה מידע אונליין, נכון, מדויק, ועל זה בדיוק אנחנו כרגע מתמודדים, אבל זאת הכוונה של העירייה, אין לך ספק. מי לדעתכם, בסוף בסוף מי הלקוח המרכזי, האם זה האזרח והצרכים שלו, או העירייה והצורך שלה להתייעל ולתת שירות טוב יותר, אחד ושתיים, בראיית העירייה, האם הדבר הזה, א', הוריד עומס ואפשר לה להתעסק בדברים שהם יותר פקידים, להתעסק בדברים אחרים של לתת שירות טוב יותר, וב', האם אתם ברקע מפעילים מערכת של מדדים ונורמות שבודק את עצמכם לאור זה שהכל מבוצע פה, ועוזר לכם להשתפר? כן, אז קודם כל, כמובן שהאינטרס הראשוני שלנו זה הלקוחות, זה התושבים, זה בעלי העסקים, אבל כמו שאמרתי גם מקודם, כדי להגיע לשירות טוב יותר, אתה גם, האינטרס של העירייה הוא להגיע להתייעלות טובה יותר, להתייעלות ממשית ביום יום שלה. ואם היא מתייעלת, ואם היא גם חוסכת, ואם היא גם מניידת כוח אדם בהתאם לצרכים, אז כמובן בנפיט עבורה. אבל כמובן המטרה הסופית היא ייעול כלפי התושב, האזרח ובעלי העסקים. עכשיו, כמובן שאנחנו רוצים להגיע למצב מאפשר לכולם ליהנות מהשירותים האלה. זאת אומרת, זה היעד שלנו להגיע. השאלה ששאלת השנייה היא יותר על... על העירייה עצמה. הייתי... בעיקר
במחקר חלק השני, כן. מפעילים כן. כן. כן, אין ספק. אז יש לנו תוכנית עבודה, אפילו לאחרונה חשפנו אותה באתר האינטרנט העירוני, תוכניות עבודה שתוכל לראות שם מדידה, מדידות ומעקב אחר ביצועים, לא בצורה ברמה שעוד היינו רוצים להגיע, שאתה יכול ממש להגיע לכל משימה ומשימה ולעקוב אחר מדדי ביצוע וכו', ודאי שלא שם, אבל עדיין יש מערך שלם של תוכניות עבודה שמנהלים נדרשים לדווח בצורה מאוד שוטפת וברורה על, ולעקוב אחרי שימוש. למשל, מה ששאלת מקודם, תו חנייה עד הבית, אז אנחנו רואים ירידה מאוד גדולה בהגעה הפיזית לבניין העירייה, למרכז השירות בבניין העירייה. וכתוצאה מכך מתנהלים גם, יתנהלו כרגע עוד לא, אבל שינויים, אין ספק שיתנהלו שינויים במערך של העירייה בנושא הזה. עוד לא מרגישים את זה בשטח, עוד לא רואים את זה בשטח שאתה פתאום רואה ניוד של עובדים מכאן לכאן בגלל. אבל אין ספק שבעקבות העירייה הדיגיטלית זה יקרה, וזו סוגיה בפני עצמה, איך עושים שימוש בכוח האדם הקיים לטובת התייעלות ולטובת דברים נוספים, ומפנים את הפקידים מהתעסקות בכל מיני דברים שבאמת מיותרים לחלוטין, ואזרח יוכל לבצע אותו, אותם בעצמו. איך אתם עובדים עירייה מקבל את זה? שוב, זה, כמו שדיברתי מקודם על את המערך של ניהול שינוי, יש ויש. הרי יש עובדים מאוד ותיקים שעובדים, אתם יודעים, בניגוד למגזר פרטי, מגזר ציבורי, עובדים יכולים לעבוד 20, 25 שנה, 30 שנה, 35 שנה, אפילו לפעמים באותו תפקיד. וזה לא קל. זה לא קל לבוא ולהגיע למצב כזה שאתה אומר לבן אדם, תשמע, מהיום אתה עובד אחרת. זה תהליך מאוד מסובך, מורכב, וגם יש אלפי עובדים בעיריית תל אביב. זה לא ארגון קטן. עדיין אנחנו יכולים לראות בצורה מאוד פשוטה שהצעירים יותר כמובן שמקבלים את זה כמובן מאליו, שאיך זה לא קודם, איך זה לא קורה קודם, להפך, צעירים שמגיעים לארגון אומרים איך יכול להיות שעובדים ככה כבר, שעובדים היום. והארגון לאט לאט מקבל את זה, זאת אומרת, אין ספק שזה צריך לחלחל בצורה מאוד מאוד סיזיפית, ולרכוש את אמונם של העובדים, כי בלי לרכוש את אמונם של העובדים, האמלי, מי שיודע מה זה אמלי, זה אז מה יוצא לי מזה, ברגע שאתה מבין מה יוצא לעובד, אתה העובד איתך. ברגע שהעובד מבין מה יוצא לו מזה, עובד איתך, משתף איתך פעולה וקוראים להצעת התהליך. יש איזה אינדיקציות סטטיסטיות, כמה פניות יש של תושבי העיר, כמה של האוכלוסייה הכללית שחולפת בעיר. דבר שני, זה איך ההתייחסות לאוכלוסיות שהן לא נגישות למחשב, אנשים מבוגרים. אז א', כן, אז קודם כל, כמובן יש נתונים סטטיסטיים על שימוש ביישומים האלה ושימוש בפניות. כמובן תווי חנייה למשל זה רק תושבי העיר, אבל יש הרבה מאוד פניות של פניות הציבור שהם לא רק תושבי העיר, יש נתונים. והשאלה השנייה שלך היא על, מה אמרת? מה בשאלת? כן, כמובן, כל הנושא של נגישות של אוכלוסיות. הכוונה שלנו בגדול, אנחנו מבינים את זה, שכמובן תמיד יהיו אוכלוסיות שיצטרכו סיוע, וזה בדיוק מה שדיברתי מקודם, לפנות עובדים שיוכלו לסייע לאוכלוסיות שבאמת תמיד יצטרכו או להגיע פיזית או שאנחנו נצטרך להגיע אליהם. אבל לקבל את השירותים במקומות שלהם, למשל אם אתה פותח שירות בסניף הדואר המקומי או במרכז הקהילתי המקומי, שירות מקוון, אתה מסייע לאוכלוסיות האלה לקבל את השירות הזה ואתה מפנה עובדים שיסייעו לדברים האלה, אין לנו ספק שתמיד יצטרך, תמיד יהיו אוכלוסיות שנצטרך לסייע להם והם לא יהיו נגישות, אין ספק. אני חושב שהדורות האלה הולכים ויורדים, כמובן ככל שהאוכלוסייה מזדקנת, יותר ויותר צעירים משתמשים. תמיד אבל היו בעלי מוגבלויות שכמובן נצטרך לסייע להם, אין ספק בכלל, והעירייה לא שוכחת את זה. כן, עוד משהו? רק בעיין הזה יש כוונה להנגיש את האתר? האתר האינטרנט העירוני היום מונגש... מה? אייל יהיה פה, אז אם אייל לא... אין לי ספק, הוא יושב עלינו כאן, כמובן שזה יקרה, אני מסיים. כמובן שזה יקרה. האתר היום מונגש בצורה ב-level 1, לא, לא זוכר כאלה, לבעלי מוגבלויות, כמובן, ודרך אגב הוא מונגש לדפדפנים שונים, לפיירפוקס, לחום וכו'. העירייה רוצה להיות בפרונט של הסיפור הזה. אין ספק שלהנגיש, זה יהיה חלק מהסיפור הזה. עד כמה נושא החנייה, לא, עד כמה נושא החנייה הוא ממוחשב ומקושר למערכות שלכם? אם בא בן אדם, נכנס לעיר ורוצה לדעת איפה יש חניונים פנויים או חניה פנויה, זה מאוד קריטי. יש שם פה יוזמות מאוד יפות, יש אפילו אפליקציה, לא ראיתי אותה, אבל שאומרת
ברגע שמתפנה את חנייה, אני באזור וכולי, לא יודע אם שמעתם עליהם, ברגע שמתפנה את חנייה, אני אוכל להיכנס לחנייה, אבל חבר שאני לא מאמין לזה כל כך, אבל זה נחמד, זה יפה. המטרה היא בגדול, כן, לשלוט על כל הנושאים האלה בעזרת מצלמות חכמות, כמו, דרך אגב, בעיריית לונדון זה קיים, אתה ממש, העירייה ממש מקבלת נתונים אונליין של מצב התנועה, של מצב בכל רגע, וגם בעירייה זה קורה. ברמות יותר נמוכות, אבל הכוונה היא כמובן לנהל, וזה כבר כל מה שקשור לעיר חכמה, לסמארט סיטי. מערכת חניונית דרך אגב של תל אביב, היא כמעט כולה ממוחשבת, לא יודע אם תיכנסו היום לחניונים בתל אביב של אחוזות החוף, היא כמעט כולה ממוחשבים, אין כבר את ה... הכל ממוחשב, זה ניהול חניון חכם, אבל זה כל מה שקשור לסמארט סיטי. סמארט סיטי, עיר חכמה, שהיא בלבל מאוד מאוד מקביל לנושא של העירייה הדיגיטלית. תודה. אנחנו מאוד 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 בעד, הראינו את זה במצגת, אמרתי, אזרח בתל אביב לא מעניין בכלל מי נותן לו את השירות, האם זה עירייה, האם זה משרד הפנים, האם זה מרכז השירות שלנו וכו'. אני חושב שאנחנו צריכים יותר ויותר לשלב זרועות. אני חושב שיש לי דוגמאות נורא פשוטות, למשל, הראיתי לכם מקודם את הנושא של חנייה, שאלו חנייה. יש מאגר במשרד התחבורה שכל בעלי המכוניות, כל בעלי רישוי של כל המכוניות, לנו אין עליו נגישות, אנחנו צריכים לשלם כמה שקלים טובים על כל שאילתה, עירייה. משהו מנדטורי כזה. אבל למשל, דוגמה מאוד פלאסית, שאם היה מאגר אחד שהיינו יכולים להיות נגישים אליו, מי שהיה מרוויח, זה ווין ווין, היה מרוויח גם התושב, גם הממשלה וגם הרשות, וזה רק דברים שאנחנו צריכים לשלב זרועות, וזה כמובן תלוי באנשים, זה לא תלוי בשום דבר. תודה רבה.